יוצאים לשנות מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה באנו חיים. בכל שבועיים פעילות ופעילים יציעו לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. אני שלי, אני סטודנטית בבצלאל, אני באתי להציג פרויקט רחבת דעות. הרעיון הוא בעיקרון הייד פארק ישראלי בלב ירושלים, העיר הבירה שלנו. במה לדיבור חופשי, שנטולת אינטרסים כלכליים, פוליטיים, כל אחד מוזמן לבוא ולדבר. להתעורר, להתעורר, כי אף אחד לא יעשה את העבודה עבורנו. הזכות להשמיע דעה היא בבסיס האישי של כל אחד מאיתנו, וצריכה איזושהי להיות איזושהי במה דמוקרטית אמיתית. מקמנו גם את הבמה הקרוב יחסית לשוק, שזה כביכול כל העם, לפני בחירות בגעים הפוליטיקאים, לשם לשאול כביכול לדעת העם. אני מזמינה את כולם להגיע לרחבת דעות, ההייד פארק הישראלי הראשון בירושלים, ביום שישי הקרוב, ב-12.9, בשעה 1. שלום, אני זוהר מתנועת יש גבול, תנועה ששמה לה למטרה להעלות את המודעות בנוגע לפשעי מלחמה ולתמוך בסרבני הכיבוש והמצפון בישראל. ביום שלישי, ה-16 לספטמבר, תקיים התנועה חלוקה של פנקסים בנושא פשעי מלחמה בכניסה לבתי ספר, הן בירושלים והן בתל אביב. הפנקסים כוללים עדויות של חיילים מהשטחים והסברים על עקרונות וחוקי המשפט הבינלאומי תוך התמקדות בדיני הכיבוש. מטרתם של הפנקסים היא להעלות את המודעות בקרב חיילים ובני נוער בישראל, הן בנוגע לפשעי מלחמה ולהשלכותיהם, והן בנוגע לאפשרות הסירוב לקחת בהם חלק. נשמח לראות אתכם איתנו בחלוקה. שלום, אני דינה לי מיפה, מקומה השנייה. יפה, קומה השנייה, היא מקום הרוח לעיון, קריאה בספרים, עיתונים, כתבי עת בערבית ועברית, הרצאות, דיונים ולימודי ערבית, וגם סיורים מיוחדים על יפו. אני רוצה לספר על הפגישה הקרובה שתקיים ביפה, בקומה השנייה, ביום ראשון הקרוב, 14 לחודש. הפגישה תתקיים תחת הכותרת כיבוש עכשיו. ווליד סלם, ירושלים, ידבר על אסטרטגיות של החברה האזרחית לבנייתה של חברה דמוקרטית ומדינה דמוקרטית. השיחה הזאת יכולה להיות מעניינת במיוחד מכיוון שהיא תיתן לנו איזה שהם היבטים על ההתרחשות שמה והניסיונות שקורים בחברה הפלסטינית שחיה תחת כיבוש לשנות את עצמה ואת המציאות שבה היא חיה. שלום, אני גוני, אני לומדת ערבית ביפה כבר חודש. אני בעצם בחרתי ללמוד ערבית כי הרגשתי שאני מאוד מאוד רוצה להיות באיזשהו דיאלוג יותר נינוח ויותר מבין בעצם עם הרבה יותר אנשים במדינה הזאת. ורציתי להמליץ לכם על הקורס הבא שהולך להיפתח ב-18 לספטמבר. זה יוצא יום חמישי בשעה 6, ומאוד כדאי לכם. זה מקום מקסים ויש בו אווירה נורא נעימה. אפשר לשמוע שירים ולדבר ולקרוא סיפורים ובעיקר לדבר אחד עם השני. שלום, שמי נאור ירושלמי, אני מארגון חיים וסביבה, ואנחנו מובילים קמפיין של ארגוני הסביבה שנקרא ירוק עכשיו. ב-11 לנובמבר התקיימו הבחירות לרשויות המקומיות בכל הארץ, וכולנו סקרנים לדעת עד כמה ירוק יהיה ראש העיר הבא שלנו. בעידן שבו כולם למדו לדבר ירוק, אנחנו רוצים לוודא שהם גם מבינים על מה מדובר, ובאמת יעשו מעשים סביבתיים וישנו את תוכניות העבודה שלהם כדי לקדם את איכות הסביבה. יצאנו בקמפיין שנקרא ירוק עכשיו, עושים ולא רק מדברים, ואנחנו פותחים בסדרה של סדנאות וקורסים שיאפשרו לפעילים סביבתיים וחברתיים ברחבי הארץ להשפיע על מערכת הבחירות הזאת ולקדם את נושאי הסביבה בה. הקורס הראשון יתקיים ביום חמישי הקרוב בשעה 16:00 בבניין הארגונים הירוקים, רחוב נחלת בנימין 85 בתל אביב. הוא יעסוק בתקציב העירוני
איך מבינים אותו, מה הוא אומר, איך הוא משפיע על המדיניות, ואיך אפשר לגרום לו להיות יותר סביבתי. אתם מוזמנים לגלוש לאתר, להצטרף לקמפיין שלנו ולהפוך גם את העיר שלכם ליותר ירוקה. שלום, אני אלעד הראל, רכז שלוחת תל אביב של המכללה החברתית כלכלית. אנחנו מעבירים קורסים בנושא חברה וכלכלה, מנקודת מבט ביקורתית. אנחנו עושים קורסים סמסטריאליים, ימי עיון והרצאות חד פעמיות. אני רוצה להזמין אתכם לשתי הרצאות שמתקיימות בסלון ברלין, בית קפה וחנות בגדים יד שנייה. ההרצאה הבאה נקראת נלחמים בניצול. תהיה ביחד עם דוקטור אפרים דודי, וביחד נלמד בעצם איך שוק העבודה הישראלי עובד, ואיך ביחד אנחנו יכולים לחזק את הכוח של העובדים בתוך הסיטואציה של שוק העבודה הישראלי. שבוע לאחר מכן, באותו מקום ובאותה שעה, אנחנו נפגוש את דוקטור דלית באום. ביחד נלמד מי מרוויח מהכיבוש, איזה תאגידים ועסקים מרוויחים מהסיטואציה של הכיבוש הישראלי בשטחים, ובעצם איך הם מפעילים כלים כדי לשמר את הסיטואציה של הכיבוש שתימשך למען הרווחים שלהם. קוראים לי אבי לוי, אני מנהל את ארגון פעולה ירוקה. אחד הפרויקטים שאנחנו מקדמים במסגרת העבודה על תרבות הצריכה זה הפרויקט של סחר הוגן. העקרונות שעומדים מאחורי הסחר הוגן הם קידום יצרנים מעוטי יכולת, שוויון מגדרי, אי העסקת ילדים, שמירה על הסביבה, תשלום שכר הוגן ליצרנים, יחסים ארוכי טווח עם היצרנים ועוד כמה עקרונות. לקראת ראש השנה הכנו חבילות שי. שאפשר לקנות ולחלק לעובדים, למשפחה, לחברים. החבילות שי שמורכבות מהמוצרים שלנו, מקפה סחר הוגן, משמן זית סחר הוגן, מדבש ענבים שמגיע מבית אומר. מוצרים שונים שהם כולם מוצרי צריכה ששימושיים בבית. האיחוד שלהם הוא כמובן שאתה יודע שהכסף ששילמת עליהם מגיע לאנשים שבאמת זקוקים לכסף הזה. הוא לא הולך לשכר מנכלים שמרוויחים תועפות, הוא לא הולך לבעלי מניות, הוא הולך למשפחות חלשות שהמצב הפוליטי, הכלכלי, החברתי מקפח אותם באופן שיטתי. את חבילות השי ניתן להשיג בחנויות הטבע שמוכרות את שאר המוצרים שלנו. את רשימת החנויות אפשר למצוא באתר פעולה ירוקה. שיהיה לכם חג שמח והגון.